ניסים ונפלאות, עליזה בארץ הפלאות. זה השם הראשון שיש לי לסרט דוקו שצילמתי על אבי, שנפטר ממחלת האלצהיימר. השם השני של הסרט האופציונלי זה להזכיר נשכחות, להשכיח נזכרות. שזה חלק מתוך משפט שלם שהוא הכל ידוע מראש, אך נשכח מהלב. ולכן נפגשות הנפשות, כדי להשכיר, להזכיר נשכחות ולהשכיח נזכרות. זה תוספת של הרב פנטמיהו. ועוד נקודה קטנטונת. אני לא יודע אם אתה הבנת, אבל אתה לא הבנת כלום. ובו בזמן, אני לא יודע אם אתה הבנת, אבל אתה הבנת הכל. וכל העניין הוא לא להבין. במיינד, בשכל. כל העניין הוא להיות, לחיות, להרגיש בחיים, בפועל. כלומר, לא אני חושב משמע אני קיים. אני אוהב משמע אני קיים. אמן.